ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור לעלות נר תמיד, מועל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם, חוקת עולם לדורותם נעת בני ישראל. כמובן השאלה נשאלת, למה צריך שם אור? הרי לא נכנסים שם בלילה, אין עבודת השם בלילה. יש איברים ופדרים נשרפים בכל יום, לא נכנסים לשם. שמה תאמרו, זה לא בשבילנו, זה בשביל המקדש, בשביל ריבונו של עולם. ככה, אבל על זה כבר שאלו חז"ל, וכי לאורה הוא צריך? ולא, כל 40 שנה שהלכו בני ישראל במדבר, לא הלכו אלא לאורו, אלא עדות היא לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. ריבונו שלה, לא צריך את האור שלנו. 40 שנה הלכנו במדבר, ובלילה הוא נתן לנו אור. עמוד האש, הוא לא זקוק לאור. אלא זו עדות לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. מי זה בני עולם? הגויים. צריך להעיד בפני הגויים שהשכינה שורה בעם ישראל. בשביל מה להעיד לגויים שהשכינה שורה? ואיך זה מעיד שהשכינה שורה? ומה פירוש שהשכינה שורה? שאלה שלישית נשאיר לאחר כך. אבל קודם נדון בשאלה, למה הגויים צריכים לדעת שהשכינה שורה? אז הדברים האלה שקראנו, וכי לאורה הוא צריך, זה במסכת שבת כ"ב עמוד ב', ויש שם עניה. הוא מסביר, אורה של תורה, אורה של נבואה, זה בשבילנו, זה לא בשביל הגויים. בית המקדש, זה בשבילנו. וזה לא בשביל הגויים. ואנחנו לא צריכים את הגויים. הגויים יש להם תפקיד אחר, תפקיד חשוב, לבנות את העולם. כלכלה, תחבות, מזון, זה תפקידם. תפקידנו זה אורה, קדושה, טהרה, דבקות אלוהית. אבל בכל זאת,
הגויים צריכים ללמוד מאיתנו. כי גם האדם בצלם אלוקים, הוא צריך אורה, קדושה, טהרה. זה לא שהמין האנושי הם סתם אנשים טכנאים מעשיים. ודאי הם לא בדרגת עם ישראל, אבל הם בצלם אלוקים, והם צריכים גם להתרומם. איך? על ידי שיראו את עם ישראל, ויש חלקים של התורה, של הקדושה, ששייכים להם. אבל הגויים אינם מתעניינים בעם ישראל. זה לא מעניין אותם, קדושה וטהרה. יש אפילו שזה מפריע להם. אבל זה עמלק, על זה לא נדבר. אבל אחרים, זה לא מעניין אותם. אנחנו רוצים שהם יתעניינו. כדי שיתעניינו, יש צורך שעם ישראל ייבנה בחיים, בעולם, לא רק בקדושה ובטהרה ובדבקות אלוקית, אלא גם בענייני העולם הזה. כי זה מה שהגויים מעריכים. כי זה תפקידם, זה עבודתם. עקרונית בשבילנו. אנחנו לא צריכים כל זה. לא אכפת לנו לחיות בעוני, בפשטות, בבלגן. זה לא מעניין אותנו כל הדברים האלה. מעניין אותנו דבקות אלוקית. ולכן גם אם הרחובות יהיו בלי אספלט, לא אכפת לנו. אם לא יהיה תאורה ברחוב, לא אכפת לי. נלך עם נייר. אם לא יהיה חשמל, לא אכפת לי. אפשר לחיות בלי חשמל. חבל על הזמן. חבל על העבודה. גם לא יצויר שכל עם ישראל היה חי חיים כאלה סמרטוט. זה לא אכפת לי. אבל על הגויים זה יעשה רושם שאין להם מה ללמוד אצלנו. ולכן אין לנו ברירה אלא להצליח לא רק בחיים הפנימיים אלא גם בחיים החיצוניים. כי זה לא בשבילנו, זה בשבילם. משל, למה הדבר דומה? אנחנו לא צריכים לדעת אנגלית. בשביל מה? אבל בשביל הגויים, שנוכל להסביר להם דברים. היום יש גם יהודים בחוץ לארץ, אבל נגיד שאין. כל העם פה צריך לדעת אנגלית. התורה בכניסה לארץ, הלבנים, הייתה מתורגמת ב-70 לשון. איך אפשר להכניס באבן אחת כל התורה ב-70 לשון? יש ראשונים אומרים לא כל התורה. חלקים ששייכים לגויים. אותנו זה לא מעניין, זה בשבילם. ולכן יש פה הדגשה, בואי למועד, מחוץ לפרורת אשר על העדות. יש הפרוכת של העדות, זה הקודש הקודשים, וזה בקודש. אפשר לומר בקיצור, בקודש.
למה הדגשה מחוץ לפרוכת העילית? זה בשביל החוץ. זה לא בשבילנו. זה בשבילם. אומר מפרינתנו, הנה גם אם היו ישראל על ידי הדרכת התורה האלוקית, שמרוממתם מכל השפלות, מכל השפלות החומרית ומקרבתם לאור אלוהי, עלולים על ידי זה להיות מתנהגים באפלה, בחיים החיצוניים, ולא התקדמות, ולא סדרים, ולא פאר ונעימות חיצוני, הדורש עמו חוכמה מעשית רבה. גם כן היה דבר שבו כדאי. צריך הרבה חוכמה, מעשית, מדעים, טכנולוגיה. אם לא היה לנו, היינו חיים, חיים פשוטים, המכונים פרימיטיביים. כדאי. כל זה אפס אפסים, לעומת החיים הפנימיים. אמנם תורת השם, תלמדנו אורחות חיים, ועל פיה נראה אור גם כן בחיים החיצוניים. הקדוש ברוך הוא רוצה שהחיים החיצוניים שלנו גם יהיו מלא אורה. ללכת קוממיות ולהיות גוי איתן, מלא חוכמה מעשית וכליל יופי. על ידי כוח הקדושה המיוחדת שהיא מעלה את ישראל למצב רם וכו'. אנחנו נעסוק בטכנולוגיה ובמדע ונבנה חיים מהירים יותר מהגויים בזכות האור הפנימי שבנו. אז הגויים יגידו, זה טוב האור הפנימי. כי הגויים הם חסידים של החיסונים. זה תפקידם, זה עבודתם העיקרית. אבל אם הם יראו שהפנימים, הפנימי, מביא ברכה בחיצוני, יתעניינו בפנימי. כמו שיש מי שאמר, הגויים, אז זה לא מעניין אותם משה רבינו. זה לא מעניין אותם רבי משה בן מימון. זה מעניין אותם משה דיין. משה דיין, החייל הזה, הכובש הזה, הוא מעניין. אז נתחיל להתעניין ממשה דיין, רבי משה בן מימון, ולרב משה רבינו. גם אברהם אבינו, עקדת יצחק, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. זה נכון. ויאמר בי נשמתי נו מהשם. אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ולא חסרת את בנך את יחידך ממני. זה הדבר הכי חשוב. ידעתי כי ירא אלוהים אתה. וקודם הוא לא היה ירא אלוהים. מדרגות, מדרגות, יראת אלוהים. זה הכל. יראת אלוהים. ספר קהלת, סוף דבר. הכל נשמע. בדקנו כל השיטות, כל הזרמים, כל הפילוסופיות, הכל, הכל, הכל. סוף דבר הכל נשמע. את האלוקים ירא. אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא 400. שירת שמיים. הבנו. טוב, וישא אברהם את עיניו, ושמח בקרניו, ויקרא מלאך השם אל אברהם שנית מן השמיים. עכשיו, אני רוצה לומר לך דבר שני. נו, ודאי בדבר שני, דבר ראשון כבר אמרנו. נו, זה דבר שני. גם שני בחשיבות. אבל זה דבר אחר. זה לא חזרה. יען אשר עשית את הדבר הזה, יראת השם,
ולא חסכת עניינך הייתי הולך אליך. כן. כי ברך אברכך. ברכה גשמית. והרבה, הרבה את זרעך ככוכבי השמיים. וככל השירות שפת הים. ריבוי אוכלוסייה. וירש זרעך את שר אויביו. ואתה תנצח בקרבות. והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. אתה תביא ברכה לכל המין האנושי. עקב אשר שמעת בקולי. העיקר זה יראת שמיים. כל השאר זה זניח. אבל גם בזה תצליח. גם בכלכלה, ברך אברך, וגם בצבא. בזכות שאתה ירא שמיים. הגויים יראו בשלב מסוים שההצלחה שלנו מחוץ לפרוכת היהודות, אורה חיצונית בנימוסים אנושיים, טובים ויפים. נימוסים אצל הרב, זה לא מה שאנחנו קוראים נימוס. נימוס בוקר טוב ערב טוב. נימוס הכוונה סדרי חיים וחוקים. זה מילה ביוונית נומוס. זה גם אצל הראשונים, זה הכוונה נימוסים. גויים גדורים בנימוסים, גדורים בחוקים טובים. אם כן, חוקים אנושיים טובים ויפים, ובתיקוני מדינה וממלכה נוחים ונעימים. אבל בי שאנחנו לא צריכים, עלו 40 שנה הלכו ישראל למדבר, לא הלכו אלא לאורו, היו מוצלחים ודבר לא חסר להם, באין צורך להתחכמות מעשי. 40 שנה הלכנו במדבר ולא עסקנו במדע ובטכנולוגיה ובכלכלה ובצבא. לא, אלא דבקות בשם. ירמיהו, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כבילותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. איך קוראים לזה? ירח דבש. 40 שנה ירח. והסתדרנו. אז מה עם הכלכלה? לא צריך כלכלה, מן. ועם צבא, עם אויבים. אבל זה עמוד אש, עמוד ענן. הסתדרנו בלי כל זה. מה שנקרא, בטלנים. לא היה חסר לנו כלום. זה נכון. אם היינו לבד על בני כדור הארץ, לא צריך שום דבר אחר. ואם אנחנו חוטאים וצריך דבר אחר, אז זה זמני. לא נשים לב לזמני, שמים לב לקבוע. אבל צריך עדות לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל רק על ידי החיבור של ההוראה החיצונית אל ההוראה הפנימית. רק על ידי החיבור הזה יש יחס לישראל עם כל העולם כולו. אחרת כל העולם כולו יגיד, מי זה אלה? רזרבה של אינדיאנים. זה לא בשבילנו. שיהיו בריאים. אלא על ידי זה העמים שיגיעו למדרגה יפה בהתפתחותם הטבעי יכירו את ההוד והדר, את הקדושה והתפארת שיש בתורתנו הקדושה ובדרכיה. לא כל העמים. יש גם עמים רשעים ופחיים. יש עמלק ויש עמים פרו עמלקים. אז יהיו מלחמות. המשיח יעשה מלחמות. אבל העמים שהם לא פרו עמלקים. יראו מה שיש פה.
יפה מאוד. אבל אם היה רק תורה, עליונה, נשגבה, הם לא יכולים לקבל. הם לא מבינים מה זה. זה סינית בשבילם. כי את המאור הפנימי שבתורה, שלא יכול להתפשט גם כן במאור החיצוני של חיי נועם ותרבות, לא יוכלו לקבל. ולא הייתה עדות מגיע לתועלתה לכל באי עולם. הרי האידאל הוא עלינו לשבח, לתקן עולם במלכות שדי. כל המין האנושי. ואיך המין האנושי יתוקן? איפה יש לו כוחות? הוא הולך ומסתבך ומסתבך. הוא מסכן. אלא אתם תהיו לי סגולה מכל העמים. ואהביתם אור לגויים. וזה זה. גם כל המינושי יתעלה. ותמלא הארץ דעת את השם. כל הארץ. כמים לים מכסים. אז על ידי עם ישראל. אבל צריך איזה נקודת מגע. המגע מתחיל באורה החיצונית. מתוך האורה החיצונית יתעניינו באורה הפנימית. יש אפילו סיפרנו פעם. דרום קוריאה עשו מחקרים. איך מדינת ישראל כל כך מוכשרים בכלכלה? חקרו ובדקו והגיעו שזה בגלל לימוד גמרא. אז הם החליטו שגם הם ילמדו גמרא. נו, זה החלטה, זה בדיחה. סיפרנו בדיחה, זוכרים? שני אנשים נופלים בערובה, אחד עם מראה, אחד עם מראה. הם ילמדו גמרא, כמו שאמרו האשכנזים, הגוישן קופ, ראש גוי, הם ילמדו גמרא. זה בדיחה. אבל הנה, הדרום קוריאנים, שהם גם נבילות, הם הגיעו למסקנה שזה על ידי הגמרא. איך הגיעו לזה אני לא יודע, אבל זה גם נכון. יש גם הוכחה. יש אנשים לומדים באוניברסיטה, קודם בבית ספר, אחר כך עושים בגרות, אחר כך לומדים באוניברסיטה, מחשבים, תואר ראשון, תואר שני, מהנדס מחשבים, עובד על המחשב. מדינת ישראל מעצמה, מספר אחד עולמית בהייטק. הכלכלה הישראלית מטפסת ומטפסת בהייטק. איך קוראים לצ'ופצ'יק הזה, דיסקונקי? זה המצב שלנו. בפנים, יש ש"ס פוסקים ראשונים ואחרונים מגיעים לצ'ופצ'יק הזה. ועוד הרבה המצאות. טוב, אבל חסרים. כמה חסרים כרגע? 15,000 מהנדסים של הייטק. מה הם עושים? החברות מחפשים בוגרי ישיבות שלמדו בישיבה, מפסיקים ללמוד בישיבה, ישיבות חרדיות, ורוצים לעבוד. הם באים לשם, לא למדו שיעור בית כיתות, לא BA, לא MA, ותוך זמן קצר תופסים, והם מעולים בהייטק. למה? כי לדעת, גמרא יותר מסובך בהייטק, הרבה יותר. מי שיודע ללמוד גמרא, הייטק, זה גרושים בשבילו. ושבי רצון, אפילו בצהל, נכון, יש יחידה כזאת לחרדים. שחר, שחר, זה מחשבים. אז כנראה שמבינים. איך הם מבינים? לא למדו כלום. למדו אולי ששלוש כפול חמש זה 15, כי זה תיבת נוח. אבל מחוץ לזה מספרים אחרים אין אף כמינה למעשה.
אז האור, המאור הפנימי, הוא מתגלה, ורק בזה תתמלא ההגדה להגיד של העדות לכל בלי העולם שהשכינה שורה בישראל. זה החלק הראשון של דברי. עכשיו, מה פירוש השכינה שורה? נכון. משכנתי בתוך השכינה שורה, אבל מה זה השכינה שורה? תשובה. כותב רבי נוער בסיודה, בחוקותיי, סדרה א', תשלג, פסקה ב', ארון העדות. ונתת אל ארון את העדות אשר אתן אליך. התורה נקראת עדות. תשים שם את העדות. עדות, מי עדות? מי מעיד למה? עדות היא לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. העדות שהשכינה שורה זה התורה. עדות זו נאחזת משמי מרומים. ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הכרובים אשר על ארון העדות. הארון הוא נקודה איכותית שאין לה אחיזה במידה. ארון אינו מן המידה, הוא למעלה מן הפיזיקה וגיאומטריה, הוא למעלה מן המידה, הוא יסוד לכל מידה וממשות בעולם. הארון הוא הראשית היסודית והשורשית של כל הבניין, וממנו נמשך ערך למשכן כולו ולכל החיים כולם. השכינה שורה בעם ישראל בתורה. שם השכינה שורה. תורה, לימוד תורה, קיום תורה, שם השכינה שורה. אתה לומד 5 דקות, שכינה שורה. אתה מקיים מצווה, שכינה שורה. מניין שעשרה שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה שורה, שנאמר, פרקי אבות. ומניין אפילו 5, שנאמר, אגודתו לארץ יצדה. ומניין אפילו 3, ומניין אפילו 2, ומניין אפילו 1. אז אם 1, קל וחומר 10, מדרגות. השכינה שורה. כי הוא עוסק בתורה. אבל התורה הזאת, שאנחנו עוסקים בה, ועל ידי זה השכינה שורה, עוסקים, הכוונה, לומדים ומקיימים. אשר כיסא מצדה בציוונו לעסוק בדברי תורה. לא רק ללמוד, אחר כך גם ללמד תורה מישראל, אבל לעסוק. ללמוד, להתבונן, להתבקר, להעמיק, לקיים. היא העדות. עדות שהשם שוכן בתוכן. על ידי התורה. ואם גויים ילמדו תורה. כתוב בגמרא. אפילו גוי שלמד תורה. הוא כהן גדול. שנאמר יקריים מפנינים. יקריים מכהן גדול שיכנס לפני ולפנים. אבל אומרת הגמרא אסור לגוי ללמוד תורה. תשובה. מצוות שלו. מצוות בני נוער. זין מצוות בני נוער. למד א' מצוות בני נוער. אז הוא לומד, הוא עוסק, הוא מקיים. ברוך השם. אם כן, השכינה של שורה זה הבפנים. הנרות הם לא בפנים. הם מחוץ לפרוכת העדות. אבל בתוך פרוכת העדות יש רק דבר אחד. הארון. וריבונו של עולם פונה אלינו. ונועדתי לך שם. ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הכרובים אשר על ארון העדות.
ריבונו שלם מדבר אלינו דרך התורה. מדבר משה רבינו דרך התורה. הבנו. את הנקודה השנייה. מה היא העדות הזאת? עכשיו. כדי לזכות לעדות הזאת, לתורה הזאת, ללימודה וקיומה, יש תנאים. כמו כל דבר בעולם. יש 5 תנאים. שכתוב, ויקרו אליך שמן זית זך. למה זך? קטית. למה קטית? להעלות. למה להעלות? נח תמיד. למה תמיד? מערב עד בוקר. למה מערב עד בוקר? תנאי ראשון, זך. רש"י בלי שמרים. בלי פסולת. אתה לומד תורה נקי, טהור, בלי פסולת. בחיים יש פסולת, יודעים. אבל התורה שאתה לומד היא טהורה, היא נקייה, היא בלי פסולת. הגויים יש להם הרבה פילוסופיות ושיטות, מורבב, דברים טובים, דברים לא טובים. יש פסולת, יש פרי, יש פסולת. אצלנו, בלי פסולת. אור תורה, נקי, אלוקי, טהור, בלי כלום, בלי טעות, בלי בלבול, בלי טומאה, וכו'. כמובן, ככה צריך ללמוד תורה. יש אנשים שלומדים תורה עם פסולת, מכניסים הרבה פסולת. אנחנו יודעים את זה. זה אסון עולמי. דבר שני, קטית. הזיתים היה קוטש במכתשת, ואינו תוך ענן בריחיים, כדי שלא יהיו בו שמרים. ואחר שהוציא טיפה ראשונה, מכניסם לריחיים בתוך ענן, והשמן השני פסול למנורה, וכאשר למנחות. כלומר, יש קטישה, ויש תחינה. תחינה, לוקחים את הזיתים, עם הקליפה, עם הגרעינים, עם הכל, וטרופנים וטרופנים וטרופנים. אז מקבלים שמן זית עם שמרים. שמתם לב, קונים ואז למטה, למטה, יש שמרים. אבל פה זה קטית, קוטש, במכתשת. לוקח את הזית, לוחץ, טיפה ראשונה. זהו, רק טיפה ראשונה. שהיא נקייה, טהורה, בלי לכלוך, בלי קליפות, בלי כלום. את השאר לא זורגים, קודשים, תוכנים, וזה יהיה בשביל דבר אחר. טיפה ראשונה. אז קודם כל, קטית. לימוד תורה זה קטית. זה קודשים. זה אדם כימות באוהל. זה עבודה קשה. לימוד תורה. לא חייב להיות קשה. אבל גם אם זה קשה. בת במלך תאכל ובמלך צורה תשתה ולארץ תישן ובתורה תאמן אם אתה עושה אחר אשרה ותולך אשרה בעולם הזה תולך בעולם הזה. מה אז אם יש לי מים אני אשפוך את החצי החוצה? לא אומר רבינו עובדיה. אפשר שתהיה לך מים ומיטה הכל. אבל אם אין, אין. לא, לא, לא לשים לב. לא להיות משועבד לדברים כאלה. יש חימום, אין חימום. יש כיסא, אין כיסא.
יש אוכל, אין אוכל. לא לשים לב לדברים האלה. וללמוד, גם אם זה קשה, ולשבור את הראש על הגמרא, זה מסובך, זה קשה, לא משנה, תשבור את הראש. אנחנו לא ממהרים, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד שאתה מבין, קטית. הרמב"ם אומר בהלכות תלמוד תורה פרק ג', התורה לא נקנית, אפשר לקבל את הרמב"ם בהלכות, ספר המדע, לא נקנית אצל אלה שתורה שלומדים מתוך הידור, וזה אוכל כל בוקר, פרי לי קטן, בכל אין דברי תורה מתקיימים במי שמרפא עצמו עליהם, ולא באלה שלומדים מתוך עידון ומתוך אכילה ושתייה, אלא במי שממית עצמו עליהן ומצייר גופו תמיד, ולא ייתן שנת לעיניו ולאף אפיו תנומה. אמרו חכמים דרך רמז, זאת התורה אדם ימות באוהל. אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו באוהלי עד חוכמה. וכך אמר שלמה בחוכמתו, התרפית ביום צרה, אסר כוחך. ועוד אמר, אף חוכמתי עמדה לי, חוכמה שלמדתי באף, כעסו עליי עמדה לי. אמרו חכמים, ברית קרותה, שכל הירע בתלמוד, יגע בתלמודו בבית הכנסת, לא במהרה ומשקר. וכל היגע בתלמודו בצנעה מחכים, שנאמר בצנועים חוכמה. וכל המשמיע קולו בשעת תלמודו, תלמודו מתקיים בידו. אבל הקורא בלחש, במהרה הוא שוכח. אף על פי שמצווה ללמוד ביום ובלילה, אין אדם למד רוב חוכמתו אלא בלילה. לפיכך, מי שרצה לזכות בכתר התורה, ייזהר בכל אלותיו, ולא יאבד אפילו אחת מהם בשינה, מחילה ושתייה ושירה וכיוצא בהן, אלא בתלמוד תורה ובדברי חוכמה. אמרו חכמים, אין גורנה של תורה, של לתורה אלא בלילה. שנאמר, קום ירוני בלילה, וכל עוסק בתורה בלילה, חוט של חסד נמשך עליו ביום, שנאמר, יומה מסביה נחסדו בלילה, שירו עמי, תפילה לחיי, וכל יום. שצריך ללמוד מתוך עמל. זה הדבר השני, קטית. דבר שלישי, לעלות נר תמיד. בעברית לא אומרים לעלות. אומרים, נדליק. מה זה לעלות? רש"י, מדליק עד שתהיה שלהבת עולה מאליה. מחזיק את הפתיליה, מחזיק, זה עולה לבד. כלומר, התורה אצל האדם, הלימוד והקיום, זה צריך להיות לבד. גם בלי מסגרת. שמחזיקה אותו. בלי הרם שמחזיק לו גפרור כל הזמן. כי אם הוא יפסיק להחזיק לו גפרור, הוא יחבא. לא, כבר לא צריך. הוא ילל. הוא לא צריך את המסגרת. הוא לא צריך תמיכה. הוא יודע לעמוד על רגליו. גם בלי זה. בהתחלה צריך תמיכה. אחר כך כבר לא. הוא חזק. העמידו תלמידים הרבה. מה זה תעמידו? אי אפשר לשבת כבר? לא. שעומדים, יודעים לעמוד. שהוא לא זקוק שיחזיקו בו. זה התנאי השלישי. הוא לומד בישיבה, מגיע הביתה, כל חוכמתו תתבלה, עסוק בשטויות ובאבנים. לא. אז יש אחד אומר, אני לא הולך הביתה. יכול להיות. אבל יום אחד צריך את הביתה. יום אחד צריך להתחתן. יום אחד צריך ללמד. יום אחד צריך להיות רב, ולא יום אחד. לכן אדם צריך להיות כזה שמחזיק לבד.
חמש, ארבע, נר, לעלות נר תמיד. תמיד, כל לילה ולילה קרוי תמיד. כמו שאתה אומר, עולת תמיד, ואינה אלא מיום ליום. כלומר, אתה יכול לטעות ולחשוב שתמיד זה רצף. לא נכון. זה צריך לדלוק רק בלילה. אבל תמיד. וגית בו יום ולילה, לא יסור, כל יום וכל לילה. כלומר, מה שנקרא התמדה. אדם לא יכול ללמוד 24 שעות רצוף. הוא צריך לישון, צריך לאכול. ולפעמים הוא גם צריך לעבוד. לפרנס. אבל התמדה. בעין יעקב, בהקדמת פירוש הכותב, יש פירוש שנקרא הכותב, יש לו הקדמה. הוא מביא מדרש. לא ברור המקור, לא משנה. שהרב שאל את התלמידים, מה הפסוק הכי גדול בתורה? אמר תלמיד אחד, אנוכי השם אלוקיך. נכון. אמר השני, ואהבת לך כמוך, בן הזית, בן זונה. אמר השלישי, כבש אחד בבוקר, כבש אחד בן ארבעים. אמר הרב, הלכה כמותו. מה זה? כבש. מסביר המהר"ל בספר נתיבות עולם, זה ההתמדה. כבש בבוקר, כבש בערב, התמדה. אמר בן אנס, הלכה כבן אנס. זה לא מספיק. אנוכי השם אלוקיך, מתלהב, נח. ואהבת לרעך כמוך, מתלהב, נח. לא. התמדה. זה הסוד של כל המידות, של כל עבודת השם. לא לזוז מן התמיד. עבודת התמיד. זה התנאי הרביעי. תנאי חמישי, מערב עד בוקר, לפני השם. מערב עד בוקר, תן לה מידתה שתהיה דלקת מערב עד בוקר. ושיעור חכמים, חצי לוג. יחד עם זה, זה לא ברש"י, זה ברמב"ן, זה ברטב"א. הנר המערבי היה דולק מערב עד ערב, אבל בלי ששמו שמן מערב עד בוקר. הוא היה דולק מערב עד ערב, מה שנקרא נס חנוכה. כלומר, כל יום היה נס חנוכה. אז כבר יקשו, אז מה המיוחד של נס חנוכה, אם כל יום היה שם נס חנוכה? בסדר, בסדר. זה לא הנושא. אז הנר המערבי, הוא היה נס. כלומר, הוא מעל המידה. הוא לא מוגבל על ידי חשבונות. האור מנצח את החומר. עם ישראל מנצח וכו' וכו'. אז צריך שיעור מערב עד בוקר. ביום, עבודת השם של היום. אדם עובד, עוסק, חברה, בלילה,
עבודת השם של הלילה. שראינו ברמב״ם. זה עבודת השם אחרת. לכן יש קריאת שמע בבוקר, קריאת שמע בערב. זה לא אותה קבלת עול מלכות שמיים. זה אותו ריבונו של עולם. אבל זה לא אותם חיים. ספר של רבי צדוק הכהן מלובלין, איך קוראים לספר? מה? איך? צדקת הצדיק. בהתחלה, בהתחלה. זה עבודת השם אחרת. זה קבלת עול שמיים אחרת. יש קבלת עול מלכות שמיים, להשתלב בחברה, לבנות, לעשות. יש הלילה. זה הפגישה האינטימית של האדם עם ריבונו של עולם. בעבודת השם ובלימוד תורה. הרמב״ם אומר, ויבזבז לילה אחת בשינה. עשר ראשון. זה עד עשר ראשון. אבל לא לבזבז זמן. תישן מה שצריך לישון. אז מה, נהירים בלילה? ונישון ביום ציפורי לילה. לא, אל תבזבז. בלילה שקט. לא מוטרדים. אין עסקים. אין כלום. אדם הוא לריבונו של עולם. ואז הוא מתרומם, הוא מתקדש. כל הגורמים המטרידים נעלמו. מערב עד בוקר. הנר צריך לדלוק. לא מבוקר עד ערב, ולא מערב עד ערב. זה הנר המערבי. זה הזכרתי, אגב, הרש"י לא מזכיר את הנר המערבי. הוא יודע, יש גמרא כזאת. אבל זה לא הנושא שלנו. זה מערב עד בוקר. את הלילה ננסה. לדבקות אלוקית. שאין הטרדות. אין דברים, אין מצוות אחרות. נגיע לחמישה תנאים. קודם דיברנו עדות לכל באי עולם. שאנחנו צריכים להיות מוצלחים. לא רק בורה פנימית, גם בורה חיצונית. אז הגויים יתעניינו. בית, אמרנו. ומה זה ההוראה הפנימית? זה התורה. לימודה, קיומה. היא העדות. ודבר שלישי, את ההוראה הפנימית הזאת, כדי לזכות לה, יש חמישה תנאים. זך. כלומר, לימוד של תורה, תהורה, בלי ערובים. טהור. קטית. הכוונה, עמלה של תורה. שלוש, לעלות נר תמיד. אדם שיודע לעמוד בכוחות עצמו ולא צריך שיחזיקו אותו. ארבע, נר תמיד. הקביעות, ההתמדה, בתורה, בתפילה. איך קראו לזה אצל האשכנזים? מתמיד. הבן אדם הזה, מתמיד. היא אפילו גאונים שהדביקו לשם שלהם המתמיד. והדבר החמישי, מערב עד בוקר. בשביל זה השם ברא את הלילה. היה יכול לברוא עולם בלי לילה. בזבוז זמן לילה. לא, זה לא בזבוז זמן. אומרים לנו, אנשי המדע, שהשינה היא לא סתם בתלונית. השינה בונה, מחדשת את כוחות הגוף. זה מה שנקרא השינה השקטה. והשינה הפרדוקסלית, יש חלומות וזה וזה. יש מוקדי יצירה וכו'. הם מודים בזה. ואנחנו אומרים, נכון, השינה, אבל גם העירות. הלילה, זה כדי להיפגש עם ריבונו של עולם. בתורה, בתפילה, בתיקון חצות, כל אדם כפי עולמו.
עד כאן נזכה בעזרת השם, גם אנחנו.